טוב, אחרי לילה שקט יחסית התחדש הבוקר הירי לעבר יישובי הדרום. 8 רקטות שוגרו, 3 יורטו לפני זמן קצר בידי לוחמי ההגנה האווירית של מערכת כיפת ברזל. אחת נפלה ליד גן יבנה, 2 נפלו בשטחים פתוחים במועצה האזורית אשכול. מצטרף אלינו כתבנו בדרום, אלמוג בוקר. אלמוג, עדכון שלך. כן, אלי, בוקר טוב. הירי נמשך גם בדקות האחרונות. לפני כמה דקות שוב ירי לעבר אשדוד, רקטה שמתפוצצת בשטח פתוח, אין נזק ואין נפגעים. ומהבוקר אנחנו סופרים כבר 10 רקטות, 2 מתוכן, כמו שאמרת, לעבר המועצה האזורית אשכול, השאר לעבר אשדוד. בכל האירועים האלה אין נזק ואין נפגעים. אנחנו מתחילים לראות כאן הבוקר הזה חזרה חלקית לשגרה של התושבים. התלמידים אמנם נשארים בבית, אבל המבוגרים יותר חוזרים לעבודה, עושים זאת בזהירות, תוך שהם כל הזמן בהאזנה למערכת ההזעקה. וכמו שאמרנו, החזרה חלקית לשגרה, אבל ההערכה היא שהירי יימשך גם במהלך היום הזה, ולכן התושבים מתבקשים להישאר קרובים למרחבים מוגנים עד להודעה אחרת של פיקוד העורף. אלמוג, תודה רבה לך. אתה ממשיך לעקוב, אנחנו נהיה כאן עם אצבע על הדופק. וחיל האוויר ממשיך לתקוף ברצועה, גם בשעות אלו ממש. מצטרף אלינו כתבנו הצבאי אור הלר. הפעם מדובר בתקיפה יוצאת דופן בצפון רצועת עזה. כן, תקיפה של חיל האוויר על מה שמכונה בורות שיגור של רקטות לטווחים ארוכים יותר מהגרדים ל-40 קילומטר, כלומר, תקיפה על בורות שיגור של רקטות מסוג פאג'ר, רקטות כבדות ל-70 קילומטר שיכולות להגיע עד לפעתי גוש דן. התקיפה הזו מתבצעת לפני זמן קצר בצפון רצועת עזה, והטייסים מדווחים על פגיעות טובות במטרות, ואולי יש כאן באמת איזושהי רמיזה על הצד השני, שכל ניסיון שלו להסלים אולי את הסבב הזה, ואולי לראות רחוק יותר מטווח כן. 40 קילומטר, יענה בתקיפות, אבל שוב צריך לשים לב כן. לשני השחקנים העיקריים, לא לישראל, לא לחמאס, אין אינטרס בהמשך הסבב הזה. אור, תודה רבה לך. גם אתה תמשיך לעקוב ולעדכן אותנו. חבר הכנסת אבי דיכטר העריך בתוכנית הבוקר כי האופציה הצבאית אינה על שולחן עדיין. מלחמה בעזה זה דבר שצריך להכין אותו, הכנה ארוכה מאוד, אי אפשר לשלוף את זה מהיום למחר, בוודאי לא בהמשך לירי הרקטות שראינו או אנחנו רואים בימים האחרונים. ובשעה זו מתקדם.